אנחנו נקרא ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ויצחק בן 40 שנה, לקחתו את רבקה בת בתואל הרמי מפדן הרם, אחות לבן הרמי לא לאישה. ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרי, ויעתר לו אדוני ותאר רבקה אשתו. ויתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותן לך לדרוש את אדוני. ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך יפרדו. ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. וימלאו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה. ויצא הראשון אדמוני, כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחיו, בידו חזת, בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, יצחק, בשישין שנה בלדת אותם. ויגדלו על יערים, והיה עשיו ישודי הצייד ישדה, ויעקב ישתם משבו עלים. ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. ויצאת יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, ואומר עשיו אל יעקב, על עיתני נע מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ואומר יעקב, מכרח היום את בכורת דיכה לי, אדוני, אתה רוצה משהו, קחת, אתה קיבלת שלם. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויעקב ישבע עלי כיום, וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה. אוי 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 רבותיי, זה אחד הפרשיות הכי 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 תופסות את הראש. לראות בית כזה ענק, של ענקי רוח, של גדולי גדולי הדורות, האבות הקדושים. שהסבא הגדול זה אברהם אבינו, והסבתא זו שרה. האמא זה יצחק והאבא. האמא זה, אבא זה יצחק והאמא זו רבקה. גדולי עולם. אין לנו מושג באבות ואמאות. והאח הוא יעקב אבינו, הוא השלים הוא דאבהן כלשון הזוהר, מושלם שבאבות, תפארת, הבסיס. רבותיי, עדיין בבית כזה אפשר לפרוק כל עול. והתרוצצו הבנים בקרבה. זה מושך לעבודה זרה, וזה מושך לבתי כנסיות ובתי מדרשות. אתם שומעים מה שזה? כל אחד יכול לבחור לעצמו דרך, אפילו בתוך בית של רשע, של צדיקים, וגם לכן להפך. רבקה אימנו. מאיפה באה? מאיפה באה? שם כתוב בהתחלה, איפה שקראנו, בהתחלה קראנו מיד. והיא יצחק בן 40 שנה, בקחתו את רבקה בת בתואל הרמי מפדן הרם, אחות לבן הרמי, לא לאישה, שעה, וואדה! אתה כותב לי את זה, זה כתוב פרשה קודמת מאיפה הביאו אותה. איזה עריכות דברים, קראנו מה היה, מאיפה הביאו אותה, ומה היה עם אליעזר. מה אתה מספר את זה, אומר רש"י. בשביל מה כתבו את זה? אומר רש"י, אף על פי שאבא שלה היה רשע, ואח שלה היה רשע, ומקומה אנשי רשע, לא למדה ממעשה. אברהם אבינו בעצמו, מי היה אבא שלו? מיסטר תרח. הספק הראשי של עבודה זרה באותה תקופה. ותראו מה יצא לנו, אברהם אבינו. מי ייתן טהור מטמא, אני השם. השם יכול להוציא טהור מטמא. אבל יש גם להפך. יש גם טמא מטהור, לצערנו. ויצא העגל הזה. תסתכלו על הסבא. תראו מי היה אבא שלו. תראו מי היה הסבא והסבתא שלו. תראו מי הייתה אימא שלו ואח שלו. ותסתכלו לאן הוא מושך. כי בחירה תמיד תהיה. על זה מבוסס העולם שלנו. בעולם לא כופה לרוחניות, אין כפייה ברוחניות. לא תמיד שאתה אדוני פה, תעשה מה שאתה רוצה. הבא לטהר, הבא לטהר מסייעים בידו. הבא לטמא פה תחילו, שנאמר אם ללצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. הוא יליץ, לענבים ייתן חן. פילי פלאות. תחליט אתה מה אתה בוחר.
הבחירה בידו של האדם. הנה הרי אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. תרבה לך, תהיה חכם, תבחר בחיים. השם מניח אותך את היד שלך, מכוון אותך לדרך נכונה. אני השם אלוהיך מלמדך להועיל, נלך בדרך טובים. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, השם, אתה מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, אף נחלת שפרה עליי, אתה כיוונת אותי בדרך הטובה. השם מכוון את האדם, כל עוד הוא רוצה. אין כפייה ברוחניות. כל עוד אתה רוצה, אני איתך. אני אתן לך יד. אני אתן לך יד. בוא איתי, יד ביד. את האלוהים יתהלך נוח, יד ביד, בוא איתי. אתה לא רוצה? כל הרוצה לצאת מעולמו, יצא. ככה הגמרא אומרת, העולם הבא נברא ביוד. העולם הזה נברא בה, שנאמר כי ביה אדוני צור עולמי. צור ברא שני עולמים, עולם הזה ועולם הבא, עולם הבא ביוד, עולם הזה בה. אומרת הגמרא, למה ה? ה, יש לה, מתשים לב ריש, ועוד את הרגל באמצעיתה. יש רווח למעלה ורווח למטה. הכל רוצה להיכנס, יצא, ורוצה לצאת, יצא. מי שרוצה לצאת מעולמו, יצא. הדלת פתוחה, לך הביתה. אף אחד לא מחזיק אותך בכוח. אנשים באים, אני ואני ואני, ותשמע, ומתלוננים. הלו, אתה לא עושה את מה לך. מישהו, חבותיי, אדם בונה לעצמו מערכת לשלמות שלו. אתם בית ראיתם פעם שבחד בא ומתלונן, תראה, למדתי קשה, ועכשיו אני עובד קשה, ו... מישהו אמר לך, אתה יכול להישאר רעב מצידי. אתה רוצה להביא כסף? כמה? למי אתה עושה? לי? אתה עושה לעצמך. אתה בא בן מי אתה בא בתלונן? והשקעתי ועשיתי, חזק וברוך, בשמי שקעת על עצמך? האדם נברא כדי להגיע לשלמות שלו. הגמרא אומרת, כשאדם נפרד מחבר שלו, הנפטר מחברו. אדם שכאלה חושבים, נפטר זה מת. לא, הנפטר מחברו זה כאילו קטע של פרידה, הוא הולך. זהו, להתראות. הוא צריך לנסוע. מה יגיד לו? אם הוא חי, יגיד לו, לך לשלום. ואם הוא מת, יגיד לו, לך בשלום. לך לשלום, לך בשלום. הגמרא אומרת, ומי שאומר לחבר שלו, לך לשלום, הוא יצליח. איפה רואים את זה? אצל משה רבנו. מה יתרו חותנו אמר לו, לך לשלום, והלך ונתעלה. משה רבנו התעלה. אבל בר מינן דוד המלך, שאמר לבן שלו, אבשלום, אמר לו, לך בשלום, הלך ונתלה. אסור להגיד פעם לחבר למישהו במשפחה, לך בשלום, אוי ואבוי, לך לשלום. זה מסוכן מאוד לדבר ככה. לך לשלום. לא לך בשלום. למת אומרים, לך בשלום. מסביר מה עכשיו? מה ההבדל? בשלום, לשלום. מה אתם שגע אותי? מה זה שלום? בשלום. מה זה משנה? מה המרשה? תקשיבו יפה. לך לשלום זה לך לשלמות שלך, אומר המרשה. תמשיך להגיע לשלמות. אבל מת, הוא כבר לא יכול ללכת לשלמות שלו. נגמר, סגרו, הכניס אותו לאדמה, הוא כבר לא יכול לעשות אפילו מצווה אחת. לכן לך בשלום, לך באותו שלמות שכבר השגת. אין לך לאן ללכת יותר. זאת אומרת רבותיי שכל חייך אתה הולך לכיוון השלמות שלך. אז אתה עושה טובה למישהו? מי שהולך ומשלים את עצמו, הוא עושה טובה למישהו? גומל נפשו איש חסד. מי שגומל חסד, לעצמו הוא גמר חסד. מי שעושה רבותיי טוב, הראשון שמרוויח זה אתה. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. למה נוצרת? להגיע לשלמות שלך. אני ואני, מה אתה? תראה לך שהאוטו שלך פתאום מדבר איתך. אתה יודע כמה קילומטר אני נוסע כבר? תשמע, אם לא היית נוסע, הייתי שם אותך בערימת הגרוטאות, יא מעבוד, מה בין צריך אותך? בטח שאתה נוסע, חסר לך שלא תיסע. אני זורק אותך. בא בן אדם שלך, אתה יודע מה אני עושה? אם אתה לא עושה, אני אגנוז אותך, יש סגולה, אעשה אותך בגניזה. מה אני עושה? מה אתה עושה? מה אדם יכול להתגאות בכלל? אתה יכול לבחור לעצמך דרך. בחירה ניתנה בעולם. והדת ניתנה בשושן, רבותיי, הדת ניתנה, כך תעשה מה בא לך. אתה רוצה לצאת מעולמך? צא אח שלי. אתה רוצה להצליח? תעלה. תלך לכיוון השלמות שלך. עשיו לא ראה העולם הבא. עשיו לא ראה אלוקים. מול העיניים של עשיו עמד העולם הזה, תאוות של העולם הזה, הצלחות של העולם הזה. הנאות רגעיות, לתפוס את הרגע, ומה אחר כך? ממש לא מעניין.
אל תספר לי על העולם הבא, אח שלי, אני רוצה כאן ועכשיו. היום הכל זה נהיה ג'אנק פוד. היום זה נהיה הכל, אתה יודע, לאכול מיד, אין זמן לאכול, שהאוכל יהיה כאן ועכשיו. במקום. פעם היה סבלנות. אם הייתה מבשלת האוכל מהבוקר, האוכל היה מוכן בצהריים. אם מבשלת, אם מבשלת בבוקר, גמר בצהריים, אנשים התעלפו. היה סבלנות, היה זמן. אנשים פעם היו ארוכי רוח, היו יושבים, היו מדברים. אנשים היה סבלנות, היו מדברים בוקר טוב. היום כולם בלחץ, כולם עצבנים. תעצור שנייה בכביש, כאילו, מה קרה? כולם בעצבים, כולם באטרף, בתורים בקופת חולים ובתורים של הסופרים. ואיפה שלא תהיה, רבותיי, סיר נפוח, אני רואה, הכל רותח ומבעבעה. בוא'נה, העולם נכנס לאטרף, ואני עומד ושואל, ריבון העולמים, איפה הימים של פעם? אנשים היה להם זמן לאחרים, למשפחה, לביקורים, היום אנשים היה להם זמן. והשכל אומר, מה שפוך? כשאני הייתי ילד, כמעט לאף אחד לא היה רכב. אבא שלי קנה אותו, הוא היה מהיחידים בשכונה, ואיזה אותו הוא קנה? מרצדס. סוסיטה. סוסיטה, סב את היל בקרטוני ישראל. אתה הולך למדבר, היה בדיחה, אוכלים אותך גמלים, אתה נשאר ערום. זה היה מפיברגלסט. זה לא אותו מפח, מפיברגלסט. נכנס בקיר, אתה רואה, נשבע חתיכה, נפל, אתה הולך עם חור. צריך לעשות לי. סוסיטה עם ארגז, היה לו. אבא שלי, איפה שהוא גר היום, השם ישמור אותו, יש שם למטה מפרץ חנייה ענק. היום אם אתה בא לשם בחיים אין חנייה. אבא שלי היה חונה לרוחב, כי אינה הפחד אותו. לא היה מכוניות, כולם עושים אוטובוסים. וזה הכי טבעי בעולם. אוטובוסים, מי מחזיק אותו? מי היה מחזיק מכוניות? רק אנשים לעבודה שממש צריך... מי החזיק מכוניות? מלא מבוגרים היו אופניים, אתם יכולים לראות את זה עד היום ביהודות, כאלה שנשארו. אופניים. אנשים היו עובדים צבאי עם אופניים, שני רמות, קושר את הסולם לאופניים, מי שזוכר, ונוסע. הולכים לעבודה, אנשים כמו אריות. ורבותיי, הפלא הגדול. ולא היה אז לכולם מכונות כביסה. מייבש? זה שייך למערכת השדים. מייבש? מיקרוגל. אם היית מפעיל כזה דבר בזמננו, היו אומרים שיש לך שדים בבית. מה זאת אומרת? מיקרוגל. טלפון? עוד לא היה. כשקיבלנו טלפון בפעם הראשונה, מהראשונים בשכונה, איך השפצנו וכל אחד, תביא לי, אני היינו מושכים אחד לשני לשמוע איך מדברים בטלפון. טלפון עם חוגה. רק לחייג, היום אם היית נותן לבן אדם כזה טלפון, היה שובר אותו מעצבים, הוא רוצה באותו שנייה. הוא לוחץ. היום יש לו חיוב חוזר, ויש לו, איך זה מה שנקרא זיכרונות, והוא לוחץ מה שנקרא לחיצה ארוכה, והוא מגיע. איפה היה? איפה היה? ורבותיי, לכאורה אז, ואז טיטולים? זה טיטולים. מגבונים? תגיד, אתם השתגעתם? לא טיטולים, ולא מגבונים, ולא מפיות, ולא כוסות חד פעמים, ואפילו סקיות של סופר לא היה. מי שבא למקולת בא עם סל. ומי שרצה ביצים, היה בא עם תבנית מפלסטיק, פותחים, שמים, לא סוגרים, אמרו לך ביתה. אם אתה לא בא עם זה, אין לך ביצים, אח שלי, אתה לא מקבל. אתם מבינים על מה אני מדבר? עולם אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. היית עומד במקולת, זה לא כמו היום, הכל שירות עצמי אתה לוקח. אין דבר כזה לגעת בכלום. אתה עומד בבוקר בתור כמו תאטלה. כל השכונה, אם לא באת בזמן, אתה עומד שמונה אנשים לפניך. ואנשים עומדים בבוקר טוב, וכולם נפגשים, וכולם חייכים. מה נשבע? הם שיא הרוגע, אף אחד לא עצמני. והמוכר היה מסכן. אתה רוצה זיתים? אין כזה דבר זיתים, קופסה. אין קופסה. יש לו קופסה גדולה, הוא פותח את הקופסה, הוא מוציא זיתים עם כזה קפי מחוררת, מלא לך בסקית, שוקל לך את זה, אחרי זה מוסיף לך מים עם כוס כדי שזה לא יתקלקל, כושר, נותן לך. מה עכשיו אתה רוצה? תביא לי גם לפון חמוץ. פותח את הפח השני. תביא לי גם שיפקה, פותח את הפח השלישי. תביא לי, אני צריך 300 גרם ופלים. פותח קופסה של פרומין, כזה גודל, פותח את הפח הזה, ושם לך בפנים, מוציא ואפלות, מכניס בתוך שקית מנייר, מזוגזגת, מקפל, שם. ואתם יודעים, המוכר במכולת, אני היה שמן כזה. למה? מכל דבר הוא היה טועם, מהבפלה, מהזה, מזה ומזה אל תנח. כל היום בולע. לא ישיב ידו מבלע. אתה רוצה גבינה צהובה? חותך במקום. נקניק, חותך במקום.
מנהיג חלב, הוא הולך פותח את המקרר, כמה שתיים חלב, ומכה שתיים חלב. חצי לחם, אז בזמנו חצי לחם. הוציא את הלחם. לחם פרוס? לחם שחור. לחם פרוס, איפה אתה חי? אין לחם פרוס. יש לחם חם שהגיע, שכאלה הולכים הביתה, כבר חצי לחם אכלו בדרך. אכלים אותו ככה. היה חם והיה לו ריח. היה מה אתה רואה, בתוך שקיות. עולם, זה עולם אחר לגמרי. רבותיי, אני אומר לכם, כל אחד לעמוד בתור, ואיך הוא היה עושה חשבון? מה? טוט, טוט. אפילו מכונת כתיבה לא היה לו. היה לו נייר, הגלגל הזה שיש היום למכונות, זהו, היה מוציא את זה, מוציא עיפרון מהאוזן, ומתחיל לכתוב. אם היה אחד כזה היום, היו תולים אותו. ויש לו זמן, והוא עושה את זה לאט, למה הוא מבוגר. 193.5. והוא כותב מתחת, אחרי זה עושה חשבון. טק, טק, טק. ואנשים עומדים כמו בובות. אף אחד לא פותח את הפה שלו. רבותיי, אם זה היה היום, היה טבח בחנות. טבח. היום היה טבח. מה זה? היום אנשים בתור, הוא כבר לקח הכל רק לעמוד בתור לחשבון, וזה טוט, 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 ויש כאן טוט, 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 זה קוצב לב, טוט, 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 והם הולכים למות. תגידו לי. רבותיי, אז היה, לא היה, הזמן לכאורה היה, לא היה, היית צריך כל הזמן לתרוח, היית צריך לחבס, היו מחפשים חיתולים, היה חיתול מבד לתינוק, היה תחתוני ניילון שלא יברח לו החוצה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אם הייתה מחבסת חיתולים, בפרימוס כל הבית היה ריח ניחוחות מהחיתולים. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם בכלל? אז אנשים היו מחפשים ביד, היו מחתלים את התינוקות עם חיתולים, היו, והיו הולכים למכולת והרבה זמן לוקח, ועדיין היה להם מלא זמן. אבל אם מישהו שיגלה לי את הסוד, לכאן נעלם כל הזמן שהיום קיבלנו. מכונה עושה בשבילך כיבוש. המייבש מייבש לך. המדיח כלי מדיח לך. עוד מעט תהיה מכונה, גם תפתח את הפה, תאכיל אותך, ותקבור אותך גם בתוך האדמה. זה רק חסר. לא, אתה לא זז. ועדיין אנשים הכי לחוצים בעולם, ופעם היו רגועים, מישהו יגלה לי את הסוד הזה. היום יש לך הרבה יותר זמן לכאורה, ויש לך פלאפון, ואני לא אשכח את המודעות האלה. פלאפון. להפוך שעה עבודה לשעת עבודה. אתם זוכרים בהתחלה שעשו הטלפונים? בשביל לפרסם שיקנו טלפון. שעה עבודה. פעם אבא הלך מהבית, אבא הלך לעבודה. ישוב, ימצא את הלבנה. חפשי אותו. איפה בא לי? לא יודעת. תקשרי אליו. אני מתקשר אליו, אתה משוגע? איזה פה. לא היה טלפונים. אין דברים כאלה. היום בכל רגע נתון, הבאת? זה שולך לו סרטון, זה שולך לו, הוא מת, הוא קפץ. יאללה, לכו הביתה כולכם, זה חיים, זה גיהנום זה. רבותיי, ותראו, הפלא הגדול. דווקא כשיש לך זמן, אין לך זמן. ודווקא כשיש לך זמן, אתה עצבני. אז מה אנשים מספרים מסיפורים? שכמה שתהיה קדמה, העולם מתקדם, מתקדמים, אתם יודעים לאן? לגיהנום. אנחנו מתקדמים, רבותיי, העולם מתקדם, כן. הקדמה, הטכנולוגיה מתקדמת, אבל אנשים הולכים אחורה. דעו לכם, אנשים פעם היו רגועים. לא עצבניים. בוקר טוב זה היה מהלב, היום? בוקר טוב, בוקר טוב. אני חפף. פעם זה היה, בוקר טוב, מה שלומך? היה הרת פנים, היום זה חסר. כולם עצבניים, דוד רותח. סיר נפוח, אני רואה. מי שחושב שכשאנחנו מתקדמים, באיכות חיים כביכול אנחנו מתקדמים ונעשים יותר מאושרים וקצת מבולבל. זה לא זה. בוטי, מה שממלא את האדם, הרוגע האמיתי, השלווה האמיתית, זה לא תלוי בכל מיני דברים כאלה ואחרים, שיהיה לך עוד איזה משהו משוכלל בבית, ואם יהיה לי את זה, וואי איזה כיף יהיה לי, זה דמיון עוד שם. בוטי, הכל מתחיל מפה. פה. פעם היה חינוך. פעם היה משרד החינוך, היה משרד החיוך. היה משרד החינוך. היה בתי ספר. היה מורה, היה מנהל ההיררכיה, היה כבוד. ילדים פחדו מהמורה, ילדים עשו חשבון, ילדים באו מתלבוש את החידה. אמרתי לכם, אני זוכר שבבתי ספר בבוקר היית מושיט את היד, היה עובר מישהו, בודק לך ציפורניים, אם גזרת או לא גזרת. בודק לך אם אתה מסופר או לא מסופר. בודק לך כינים. היו בודקים. אתה מסודר, אתה לא מסודר. לא היו מבטרים בשום דבר. היה משטר, היה סדר. בבית הספר חילוני, מורה היה נכנס לכיתה, היו עומדים כל הילדים שהוא נכנס. היום זה נשאר במקומות חרדים. ואיזה ילדים עומדים את ספר? תגיד, אתה נורמלי? עשיו בחר את הדרך המהירה.
כאן ועכשיו. על היתני נא מן האדום. רק אתה צריך לה על היתני. מה אתה גמל? על היתני. לא, אני לא אוכל עם כף. לא, תשפוך לי לגרון. מה יש לך? אני רוצה מהר. אני רוצה עכשיו. אני לא רוצה לחכות אפילו דקה. דקה אחת אני לא רוצה לחכות. על היתני נא מן האדום האדום הזה, כמו גמל שאובסים אותו, ככה תביא לי. ומה היה שם? למה יעקב עשה עדשים? מה רש"י אומר? אומר רש"י שבאותו יום נפטר יעקב אבינו. נפטר אברהם אבינו. אברהם נפטר, הסבא הגדול. ובגלל מי הוא נפטר? בגלל עשיו הזה, המחרבת הזה. בגלל הוא נפטר שלא ירח עשיו יוצא לתרבות רעה. אהלו? למה עשית עדשים? סבא נפטר. לא, מה אתה אומר? מת בסוף? פשש, טוב, טוב, בסדר. מה זה אוכל טוב זה, אה? שמתים יש אוכל טוב, אה, שלי? תן לאכול! מה זה עדשים? למה שמתים אנשים בר מינן, מישהו נפטר עושים עדשים וביצים? כי זה דבר עגול ואין לו פה. לחיטה יש פה, שמתם לב, יש לה פס באמצע. לסעורה יש פה באמצע. העדש הוא עגול, והביצה היא עגולה. להראות שזה גלגל שחוזר בעולם. תשמע, זה גלגל. היום אתה פה, מחר אתה למטה. גלגל שחוזר בעולם, זה מנחם את האבלים. אז כל אחד צריך לדעת שסב, יודע שסבא נפטר, וזה אוכל של אבלים, והוא חוגג. זה אפילו לא מזיז לו. זה לא גורם לו לתשובה, אלא אדרבה. הוא אומר, אה, מתים! בואו ננצל את הרגע, למה עוד מעט מתים? אכול ושתו כי מחר נמות. שני אנשים, רבותיי, יכולים מסתובב בעולם הזה. אחד רואה את המוות כסיבה לחגוג, אחד רואה את המוות כסיבה למלא את חייו בתורה ויראת שמיים, כי צריך לאסוף צדה לדרך. השאלה איך אתה מסתכל על החיים? אתה מסתכל על החיים כאיזה משהו שבאנו לחגוג פה ולמות? אם אתה חושב שאנחנו כאלה פגרים, יבושם לך. שזה בא לאכול ולשתות ולמות. והלוואי שהיה לאכול ולשתות ולמות, לפחות כמו, אני יודע, כמו שור. מה אתה? תראה איזה חיים יש לבן אדם, חיים קשים. הכי קשים מכל בעלי החיים זה חיי האדם. הוא צריך לדאוג גם לעצמו, וגם לאשתו, וגם לילדיו, וגם לנכדיו, וגם לכל העולם כולו, וארנונה, ועירייה, ומעם, ומס הכנסה, ואל תשאל מה לא. אתם ראיתם פעם שור מתעסק עם אשתו? מי יש לו אישה? כל אחד בעדר זה פוטנציאל לאשתו. מה, הוא צריך אותה בבית? מה, התבשל לו, תחבש לו? הוא לא צריך אותה. תלכי הביתה. מה, יש לו ילדים? הוא יושב שבעה על אמא שלו, מצדו שגם אבא שלו ימות. מה? הוא יושב שבעה על הבן שלו? מה? הוא צריך לקנות דירה? לדאוג למשכנתה? יש לו שכל לדאגות? אין שכל, אין דאגות. מה? שנתי. שימות העולם מצדי, לא אכפת לי. מה אתה אדם? ספר לי. חיים קשים. תהיה ילד, תהיה בגן, תעבור צרות, חברים יקבלו אותך, לא יקבלו אותך, יזלזלו בך, יפגעו בך, או תתוולד להורים שוגעים, יפרקו לך את העצמות, אבא נרקומן, אמא, אני לא יודע איפה זרוקה, וואו, וואי, איזה עולם מפחיד, ולך תגדל, ובתי ספר, וכן, התנהגו לך יפה, לא התנהגו לך יפה, כן למדת, לא למדת, היית עצלן, היית חרוץ, היה לך מזל, לך? וככה רבותיי, והתחתנת, מי יודע על מי נפלת, על אישה בר מינן, וילדים בעיות, הילד שלו עצרו אותו, והוא קפץ, והוא הלך מכות, והוא עצרו אותו במועדון. והנה, ועל כולם, בסוף הבן אדם מזדקן. ואחרי שמזדקנים, אתם יודעים, פתאום כל החלקים מתחילים להיות חלודה. אתה עושה מעט ככה, אתה שומע, אתה מתכופף, הכל מתרסק. אשלי, תספר לי! ובסוף, מתים! מי צריך את הדבר הנורא הזה? מישהו ספר לי. חבר'ה, מי שחושב שנברא בשביל לחיות פה, הוא קצת מבולבל. אתה יובל המבולבל, אח שלי. אתה צריך לקום ולהתעורר על החיים שלך, כי העולם הזה הוא רק פרוסדור. ויעקב אבינו אומר לעשיו, חבוב, יש לך בכורה, אתה יודע מה אתה? אתה יודע איזה טיפש אתה? אתה מוכר לי, אתה רוצה נזיד עדשים, אתה לא רואה את סבא שלך הגדול, אתה בכור! יעקב רוצה לעורר את עשיו, אמר לו, מכרח היום את בכורתך לי, רוצה לראות איפה הוא חז. אמר לו, מה? אתה מדבר איתי על בכורה? על בית מקדש? על עבודת... עזוב אותי מהדברים האלה, נו, עזוב אותי מהדוסים האלה, מה אני צריך לזה? הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? אדרבה, בגלל שאתה הולך למות, אז אתה צריך בכורה, כי אתה רוצה לעלות לעולם הבא ולהגיע למדרגות.
לא מעניין אותי עולם הבא, לא הבנת? אני הולך למות ואני צריך לנצל את הרגע, תן לי נזיד עדשים. זה עשיו. רבותיי, עשיו זה הרגע, זה השנייה, לא מעניין אותי עוד דקה, כלום, מסתרף העולם. יעקב? לא. זה בדיוק ההפך. העולם הזה לא מעניין. לא מעניין מה יש ומה אין. ראיתם את הרב שטיינמן עליו השלום, מה היה לו בבית, מה היה לו בחיים. אתם יודעים מה היה לו? תורה, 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 תורה. תפילה, קרבה לשם, והיה הכי מושבר. כיסא לא היה לו, כי הוא בנה את זה מאיזה ארגזים, על זה הוא ישב כל החיים שלו. הוא לא הסכים לשנות כלום בבית. בית רקוב. הייתי בבית שלו. הנה, ציון שיהיה בריא, השם ישמור אותו, אני הייתי אצלו בבית ביחד. מפחיד. בן אדם הגיע לגיל 100, כזה גובה, ככה. בגוף כזה קטן, בנשמה, בסוף העולם עד סופו. אנשים עובדים בתור כמו חיילים לשמוע את מוצפים. לא מעניין אותם שום דבר העולם הזה. הוא בכלל לא פה. צולם מוצא בארצה וראשו מגיע השמיים. אכפת לו איזה צבע יהיה הזה, זה מעניין בכלל. הייתם באים לבית של חמי הרב בנימין יהושע זילבר עליו השלום שהיה מגדולי הדור. אתה נכנס לבית, התלמיד של החזון איש, היית רואה שאתה בא אליו הביתה. הכל מלפני 7,000 שנה. קרח של פעם, גז של פעם, קירות מפוצצים, דלת של פעם, הכל של פעם. אפילו הטלפון בבית שלו נשאר עם החוגה. אני מדבר איתכם על זה. נשאר, זה דבר, לא משנה. הכל ישן. בכלל לא עניין אותו. אז האוצר שלו זה היה ספרים, ספרים, ספרים. ללמוד, ללמוד, ללמוד. הוא היה קם כל בוקר ב-4 לפנות בוקר. ככה הייתה היום שככה היה סדר היום שלו. קם ב-4 לפנות בוקר. היה פה אחד ביהוד, קראו לו מרצ'לו, מי שהכיר אותו. הוא היה בא אליו הרבה, היה לוקח אותו כל בוקר, בא לבני ברק, לוקח את הרב, נוסע איתו לים, בשרתון, כל בוקר, קיץ חורף, טובל בים, חוזר לאוטו, עולה לאוטו, מגיע הביתה, שם שני זוגות תפילין, רש"י רבנו תם, כל החיים שלו התפלל בנץ, חוזר הביתה כל היום עם שני הזוגות תפילין עם שער, לומד כל היום, בלי הפסקה של שנייה תורה. הייתי רואה אותו מברך אשר יצא, רואה כמה זמן לוקח לכם אשר יצא לברך? היה מברך אשר יצא לפחות 3-4 דקות. היה מזכיר שם השם היה ככה. כולו רועד. הוא לא פה בכלל. הוא לא פה. השאלה על מה אתה מסתכל, אח שלי? אתה מסתכל על הנוצץ? ועל היפה להרגע? אנשים אומרים, תראה איזה חתיך אני. אח שלי, בן כמה אתה? בן 20? בוא נדבר עוד 50 שנה. בוא נראה איזה חתיך תהיה. פחחות וצבע לא יעזור לך. מה אתה חתיך? בטיח, מה חתיך? זה יישאר לך? אתם יודעים מה הכי מצחיק? אתה צעיר היום, נכון? היום אחד תהיה זקן. אם תזכה, שכנראה לא זוכים להיות זקנים, הם מתים צעירים. אבל אתה זקן. אתה רואה איזה זקן או זקנה מקומטת, ואומרת לך, אתה יודע איזה יפה הייתי? אתה מסתכל, אתה אומר, את האמת? לא מאמין. זה לא יכול להיות. והיא צודקת, היא באמת הייתה יפהפיה. אבל מטבע הדברים, הקדוש ברוך הוא עושה לך שלאט לאט אתה הולך ומצטמק, זה רע לו. אתה עושה אפצ'י, אף חשן. אתה הולך להסתפר, מגלחים אתך את השערות באוזניים, גוזרים לך גבות, פתאום אתה מתחיל לראה כמו צ'אלה בולו, ומה אתה חושב, שתשאר יפה לעולם? תהיה חזק לעולם, תראה איזה שרירים, יש לי קוביות בבטן. אח שלי, תהיה זקן לך קוביות בבטן. מה, אין לך שרירים? תספר לי על זה. שטויות בעבלים, הרי זה לא מחזיק מים. אז מה אתה סוחב איתך? ספר לי. אני סיפרתי לכם הרבה פעמים, אמנם זה היה לפני הרבה זמן שסיפרתי לכם, אני אספר לכם עוד פעם. אני חושב שאפילו רבי ציון זוכר את זה. פה, ביהוד, אני הייתי לומד אצל הרב ניסן טורצ'ין עליו השלום. האבא, הגדול, למדתי אצלו בכולל, עליו השלום. צדיק יסוד העולם היה. עבד השם, מבוטל מן העולם. היה לו בית, היה לו כסף, רבותיי לקנות את כל יהוד. אני לא צוחק אתכם. היה לו 10 חנויות בבני ברק. היה לו עסקים, היה לו מלא כסף. רבותיי, אתם יודעים, הבן אדם היה גר, היה לו עוד דירה בבני ברק, זה היה בשביל אשתו. הוא היה גר פה בבית שלו ביהוד. אני לא יודע אם הבית הזה קיים עדיין, אני חושב שזה אז שנפל, אני לא יודע אם הבית נשאר.
היה את כל הבית של הרב עצמו נשאר, אז הרב הבית שלו היה מחובר לבית אבות, שזה היה פעם ישיבה, הפכו את זה לבית אבות, ואנחנו היינו בכל למטה. אבותיי, הרב היה גר בבית, מיטות מהסוכנות, בית נרוסק, והרב נשאר פה כל השבוע. והוא היה צוחק על העולם הזה, הוא למד בנוברדוק, מישהו יודע מה זה ישיבת נוברדוק, זה לזלזל בעולם הזה. אתם יודעים, הוא היה... מה אני אגיד לכם? הבן אדם הזה לא היה פה בכלל. לא עניין אותו העולם הזה בגירוש. את כל הכסף שהיה לו, שהוא יכל לעשות בזה בוכתות, לחיות כמו לורד, זה בכלל לא דיבר עליו. אתם יודעים מה הוא עשה? כשאני הייתי שם בזמנו, אתם יודעים כמה אברכים היו בכולה? 120. אתם ראיתם פעם כולה 120 אברכים? חלומות בלילה. ואתם יודעים כמה הוא משלם לאברך בזמנו? משכורת של עובד. היו מגיעים ל-1,000 ו-1,200 דולר בחודש. למה? כי זה היה כל אלה שהיו קוראים אותך. היית לומד 40 דף גמרא רש"י תוספות בחודש, אתם יודעים מה זה 40 דף כל חודש? לא משנה איזה גמרא הזאת. חייב לגמור את השעה, 40 דף עוקב. גמרא רש"י תוספות כל חודש, מבחן עם 67 שאלות, והמשכורת הבסיסית היא 300 דולר. שימו טוב, יעני, אם לא עברת מבחן, אתה מקבל 300 דולר, אתה הולך הביתה המשכורת רעב, אבל אם עברת את המבחן וטרחת, וזה שאלות קשות, אז אתה יכול להגיע ל-1,200 דולר. והישיבה הייתה כמו בית חרושת. אז ככה היה נראה הכולל. בקיצור, פה הכולל, צמוד אלינו, מושב זקני. בית חולים גריאטרי יותר נכון. בר מינן. אתם יודעים מה זה גריאטרי? זה... יש שם תחנה האחרונה, יש שם חץ, חד סטרי. ומי נכנס, יוצא אבל לכיוון אחד. One way ticket. אתם יודעים מה שזה? מרב והיום. היה שם זקן אחד, היה מסריק את עצמו, היה לו שיער לבן, מסריק את השיער למעלה, וכל יום הייתי רואה אותו הולך שם, יוצא מהבית חולים, משתובב לנו ליד הישיבה, ולא הבנתי מה הוא עושה שם. מה הוא מתחבא, מה הוא עושה? לראות אותו הולך ליד השיחים, מתעסק, לא הבנתי. אני יום אחד תפסתי אותו הלכה. האיש הזה חולה, והיה מחביא בקבוק ערק בתוך העשבים. אשכנזי, שותה ערק. זה כבר איסור כלאיים מדאורייתא. רבותיי, הבן אדם הוציא גלג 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 גלג. וואלה, אלוף העולם. אמרו לו, הלו, מה אתה עושה? זה מותר לך, אתה חולה. תעשה לי טובה, תגלה לאף אחד. אמרתי לו, למה אתה צריך את זה? מה נעזור, שלא תדע מצרות. אמרתי לו, מה קרה? חשבתי אותו בין 80, 85, לפי איך שנראה. אתם יודעים, בן כמה הוא? 65. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, תגיד לי, אני יכול בלי להיות מסטול? אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, תראה, אני הייתי מחזיק בית חרושת עם 50 עובדים. היה לי כסף בי פה עד אחר כך, נוסע עם מרצדסים. אני בן אדם, שאתה רואה אותי, עשיר! מלא כסף! אומר לי, יום אחד, שהוא הרגיש טוב, הבנים שלו החליטו לזרוק אותו לבית חולים הגריאטרי, לא יודע מה הסיפור באמת, לא משנה. הוא אומר לי, הם לקחו לי את כל הכסף, ואתה חושב שלפחות שהם לקחו אותי לפה, בסדר, אני מבין. נראה לך שהם לקחו כל כך הרבה כסף, הם באים לבקר אותי? הם באים פעם בחודש, חודש וחצי, לשלוש דקות, אבא, הכל בסדר, והם הולכים. הוא אומר לי, אתה לא מבין. עבדתי, שברתי את העצמות, עשיתי כסף, ותגיד לי אתה, מה נשאר לי? הסתכלתי עליו ואמרתי לו, אתה הספר מוסר שלי. אתה הספר מוסר שלי. אמרתי לו, אתה מניח תפילין? היינו מניחים לו תפילין. אתה מניח תפילין? אמרתי לו, חביבי, מהעולם הזה לא נשאר כלום. אמרתי לו, רבותיי, אני אומר לכם, מה שהוא חווה, כביכול שהילדים שלו עשו לו את זה, אחרי שהאדם מת, הוא לא צריך שהילדים שלו עשו את זה. הוא מסתכל על הכסף הזהב ואומר, תראה את הכסף הזה. כל החיים השקעתי בו, הוא לא השקיע בכלום. פרקי דרבי אליעזר, שמעתם את המושג הזה פעם? רבי אליעזר הגדול, רבם של כל התנאים. רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול זה רבו של רבי עקיבא, רבו של רבי... של כל הגדולים שלנו. ענק שבע ענקים. רבי אליעזר הגדול, פרקי דרבי אליעזר, מה הוא כותב שם? משל של העולם הזה, למה הדבר דומה? למה העולם הזה דומה? אומר רבי אליעזר בפרקי דרבי אליעזר, לאדם אחד שהיו לו שלושה אוהבים. אוהבים, חבל על הזמן, חברים בלב ונפש, אין דברים כאלה, דבוקים אחד בשני, היד שלהם לא נפרדת האחד מהשני. והנה, יום אחד הוא מקבל צו מבית המלכות, אתה חייב להתייצב בפני המלך, המלך רוצה לראות אותך דעוף. אתם יודעים מה זה לקבל כזה, כזאת הודעה? זה
זה דום לב. מפחיד. מה הוא עושה? הוא לא יודע את נפשו. הוא הולך לחבר הראשון, הוא אומר, תעשה לי טובה. אריק, אתה תבוא איתי למלך? השתגעת? אני הולך למלכים? אתה רוצה שיסבכו, לסבך אותי? אני לא בא. טוב, תלווה אותי. לא מלווה אותך, אני לא קשור אליך, אל תגיד שאתה מכיר אותי. בואי נה, אתה החבר הכי טוב שלי. לך, אל תמבל לי את המח, לך! וואי, ימח שמו, זה חבר? טוב. אמר, אם זה החבר הכי טוב, מה יהיה עם השני? אמר, בוא נראה השני. הלך אצל השני, אמר לו, תשמע, כך וכך היה, וככה בא, וככה הלך המלך, אתה יכול לבוא איתי. אבל תשמע, אני ממש בצער מזה, אבל אני אגיד לך את האמת, אני מוכן ללוות אותך עד הארמון, אבל אני לא נכנס איתך, עצה בחודי. ואני, מה קרה לכם אתם כולכם? השתגעתם? אתה אומר, אתה יודע מה? שתי החברים הכי טובים, שכל החיים השקעתי בהם, לא שמים עליי, וואלה, זה האחרון חבר, רבע חבר, בקושי השקעתי בו, למה שהוא יבוא איתי? בשביל מה ילך אליו? אבל מצד שני אומר, מה יש לי להפסיד? מה יש לי להפסיד? אולי הוא יסכים, מי יודע? הוא ניגש אליו ואומר לו, יא אחוי, כך בקבא וכך הלך. מה אתה אומר? אתה רציני? וואי, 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 וואי. מה אתה שואל, אם אני בא איתך? תגידי איזה שאלות יש לך, אתה לא מתבייש? חברים או לא חברים? בטח שאני בא איתך. מה, אתה גם תיכנס? אני אכנס! אני לא אכנס, אני אכנס לפניך, ואני אדבר עליך על המלך, ואני אפוך את העולם בשביל להוציא אותך זכאי. יא, אני לא מאמין. זה? החבר האחרון? הוא ככה? ואלה, השקעתי את החיים שלי בהם? לדפנו ווד שם. זה חברים אלה. רבי, קדר רבי אליעזר, זה משל, ואני משל מובן מאליו. לאדם יש שלושה חברים הכי טובים בחיים. החבר הראשון הכי טוב שהוא הכי דבוק בו, זה הכסף. אז שלושה דברים הוא לומד, לומד על הכסף, על המאני ועל הפלוש. כסף. אתם יודעים מה זה? זה זוזים, זה כל הזמן זז. מישהו אמר לי פעם, מה זה? אמרתי לו, מה? אומר לי, זה יהודי חי. ומה זה? אומר לי, זה יהודי מת. זוזים! זוז, אח שלי. כסף, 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 כסף. זה מה שאנשים מכירים. איי, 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 אם אני מדבר איתכם על כסף, אני חייב לספר לכם את זה עוד פעם, אולי מישהו שמע את זה בטח בזמן האחרון ביוטיוב, אבל זה מתאים לי לעכשיו, זה לא מעניין אותי מה שמעתם. אז אני אספר לכם. פעם אחד התלמידים שלי פה ביהוד קראו לו אבי. קוראים לו אבי, השם ישמור אותו, הוא עדיין גר פה. אבי בן שושן, קוראים לשאול אותו. אז יום אחד אמרתי לו, אבי, אבי, בוא איתי. קניתי בזמנו דירה, זה היה לפני 23 שנה. אמרתי לו, אבי, הוא היה בא איתי פה לשיעורים. הוא היה מאוד צמוד לפה. היה בא לשיעורים יום-יום, והיה בא לפה שיעורים בימי שלישי. אמרתי לו, אבי, בוא איתי, קניתי דירה בפתח תקווה שם, אתה יודע, ליד סירקין, בשכונת המשב. בוא נלך לראות את בכם מתקדם את הבנייה. אמר לי, בוא, נסענו. אנחנו מגיעים לשם. אתם לא מאמינים. איך אנשים אוהבים כסף, זה פשוט מטורף. הגענו לשם, אני מסתכל ואני רואה, פתאום ניגש מישהו לאבי. אבי! מה העניינים, אח שלי? מחבק אותו, תוסף לו על הגב, כפר עליך. איפה אתה? וואלה, אני מת עליך, לא ראיתי אותך, אין עליך, אין כמוך, אין כאלוקנו, אין כדוננו. אל תשאל, עשה לו שם שירת הים. השתבח שם עולה. אמרתי, בוא נראה מה הוא מוכר. מה הוא היה? הוא היה שם מתקין דלתות לדלת, הוא גמר את העבודה. נו אבי, מה אתה עושה היום? אמר לו, תשמע, אני, יש לי אחלה ג'וב, תעשה סלטות באוויר אחד ג'וב כמוני. איזה ג'וב תפסת? אמר לו, אני נהג מסעית של אופסה, של זבל, וואלה, עובד בלילה כמה שעות, מביא חבילה, 7-8 אלף בזמנו, וכל היום, ותן גב, גן עדן עלי אדמות, מה אני צריך יותר מזה, תגיד לי? הייתם צריכים לראות את ההוא. אתה יודע מה אני עושה? אמר לו, מה? אמר לו, אני עובד שלוש עבודות. אחד בבוקר, אחרי צהריים ובלילה, עד מאוחר. ואתה יודע מה אני עשיתי? אמר לו, מה? הוא אומר לו, התחתנתי, הבאתי אישה לבית חדש, ואוטו שלי ואוטו שלה. תגיד, איך? אבי, תתעורר, אבי! אמרתי, אוהו, תבח שמולה, תחזק אותו באמונה. אבי, תתעורר, אולי מערכים הבחור והוא סמוי, בלי כיפה? מי יודע? אבי, תתעורר! הוא חוזר, אבי!
אמר לו, אני ער, אני ער, מה אתה... מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אמר לו, אבי, תיקח עוד עבודה. אתה חייב לקחת עוד עבודה. תתעורר, אבי. לפני זה שכחתי לספר לכם, שאני שאלתי את הבחור הזה, אמרתי לו, תגיד לי, אתה מניח, הוא שאל את אבי, מי זה? הוא אומר לו, זה הרב שלי. זאת אומרת, אתה יודע, אני מתחזק, אני מניח תפילין, אני מתחזק וזה. אמרתי לו, תגיד, אתה גם מניח תפילין? אמרתי לו, אמרתי לו, מה, אתה לא מניח תפילין? אז הוא הרגיש נפגע, כאילו, אני אומר, בוא לא תראה אותי ככה. אתה יודע, מי היה סבא שלי? סבא שלי היה רב גדול. באיזה קהילה, היה רב גדול, היה שוחט, היה זה והיה זה. נתתי לו לדבר. כשהוא סיים להגיד לאבי את מה שאמר, אמרתי לו, אל תראה את אבי ככה. אתה יודע מי היה סבא שלו? היה עשיר גדול. היום על הכסף. זה עוזר לו שסבא שלו היה עשיר ויש לו חור בכיס? מה זה עוזר? סבא שלי היה ודרות בלי שיניים, בלי נעליים, בלי גרף. סבא שלי היה, בסדר, סבא שלך, השם יעזור, כבר נמצא איש שם. תשאח להיסטוריה, אח שלי, מה לך יש? מה אני יודעת אם יש לסבא שלך? מה אתה מבלבל את המוח? איכשהו שמע שאמרתי לו, איזה אומר, אני ממהר מאוד. פתאום הוא מהר, תהיה לו מה לענות. כי הוא יודע שהוא קיבל נוקאוט לתוך הפנים, הוא נתן לעצמו את הנוקאוט. איך אומרים? תן לאדם לדבר לבד, הוא כבר יקבור את עצמו לבד. לא צריך לדבר. הוא לבד יקבור את עצמו, תן לו פטפט. הוא יגיע לבד לחור שהוא ייפול שם. לא צריך יותר מזה. רבותיי, תקשיבו טוב. השלושה דברים העולם עומד על הכסף, על הפלוס ועל המאני. ראו, זה החבר הכי טוב של האדם. כולם הוא דבוק בבנק, אם דבוק בזה. הוא חס את הכסף, השתבח שם עולם. והחבר השני, אשתו והילדים, האחים, האחיות, המשפחה. החבר השלישי, קצת רחוק. תורה, מצוות, מעשים טובים. בא האדם אחרי שמת, ואומרים לו, חבוב, אתה מוזמן למשפט אצל המלך. אתה הולך עכשיו בהלוויה בדרך האחרונה. הוא הולך לחבר הראשון, כסף! אתה בא להלוויה שלי? הלו, יהיו עליי מלא קופצים, מה תדאג? אוף, אתה יודע, הבנים שלך כבר ילכו פה מכות על הכסף. אתה יכול להתחפף. בוא נשקעתי את החיים שלי בך. ביתה. בא לחבר השני, אשתו והילדים, אתם באים איתי? תשמע, אנחנו מאוד אוהבים אותך, ואנחנו מאוד בצער מה שקרה לך, אבל אנחנו יכולים להביא אותך רק את הקבר. אתה רוצה להיכנס גם בפנים? אתה משוגע. נביא אותך, נשאיר לך נומי נומי, נחסה אותך, ונלך הביתה. אם אני נשאר לבד בחושך. כן, אתה נשאר לבד בחושך, בקור. ואתה עלית למעלה, לתת דין וחשבון. אוקיי, תולכים לחבר השלישי. בואי נעם. תורה, מצוות, שמע, הלכתי קצת לשיעורים, ועניתי קדיש, והשלמתי מניין, וגם תרמתי איזה עץ לקרן הקיימת לישראל. אתם מכירים את אלה? נו, מה אתה אומר? נפנה להם או לא? פונה אליהם. אומר לתורה, תגידי, השיעורים, אתם יכולים לבוא לסנגר עליי, התפילין, פה, אתם יודעים, פעם מצווה היא שם, והחסד הוא והצדקה היא. אומרים לו, רק שאנחנו נבוא איתך. אנחנו הולך ראשונים לפניך, ואנחנו נכנס אצל המלך ונדבר בשבילך, ואנחנו נהפוך את העולם כדי שתצא זכאי. שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. שמעתם? הם ילכו לפניך, ואז האדם ייכנס לצער גדול. הוא יגיד, בואי נה, איזה טיפש הייתי, באיזה אוהבים השקעתי, בכסף, שזה סתם חבר, שהוא אפילו לא בא להלוויה, באשתי והילדים, שמה? שהם בקושי באו עד לקבר? לא שמישהו אומר שלא צריך להשקיע באישה והילדים, אבל יש כאלה נהיים משוגעים של אישה והילדים. הוא עובד יום ולילה, בשמה הוא עובד? שאשתו תלך תעשה בשיער פרמננט ב-3,000 שקל. ציפורניים ב-2,000. מה, את חתולה? מה נהיה? קורעת לבעל שלה את הכיס יום ולילה רק בגעצת. אני ישבתי עם אנשים, רבותיי, זה הזיה! זה דברים שלא היו, שאנחנו היינו ילדים, אמא שמרה את הכסף ככה. כי היה עוני ומחסור. וידע איך לכלכל את הבית עם ביצה פחות או ביצה יותר. היום? אנשים חיים עם רמה גבוהה, אתם חושבים שזה שיש להם כסף? הם חיים מעל הגובה שלהם. הוא מרוויח 20, הוא מגייס 30. מה יהיה? מה, זה בתשלומים. כאילו תשלומים לא משלמים בסוף. מה תשלומים? תהיה אתה משוגע?
אנשים לא חיים ממה שיש להם. רבותיי, מי שאין לו תורה, אין לו שכל. תסלחו לי שאני אומר לכם את זה. אנשים חיים באטרף. אישה אין לה רחמים על הבעל שלה. אין לה רחמים. אני ראיתי נשים ש... הייתי משתגע, הייתי אוכל את הבטן שלי. בואי נהיה אחת מתנהגת. היא יודעת שלבעלה עם כסף. לא מעניין אותי, אני רוצה בית מלון. טוב, בעלה אומר, אני אתאמץ, אני אביא כסף בית מלון. לא, אני רוצה את אחי מפואר. איפה את חיה? אין לך חכמים עליו? אז איזה בעל זה? בשביל זה התחתנתי איתו. זה הבעל אצלך, שיקח אותך למלון, והיא בדרך במלון ויפגשך השם ויבקש אמיתך. תגידי לי, אמזרובה, זה מה שאת רוצה בחיים שלך? זה המטרה, בעל שיביא כסף? היום זה כבר נהיה אמרה. אם לא יודע להביא כסף, שילך. זהו? הבעל? זה השפוט של האישה, תביא כסף. ואם היא רוצה להתגרש ממנו, כי חברה הציעה לה להתגרש, כי זה מאוד כדאי להיות חד הורית ואת קבלי כסף, וגם תקראי אותו, הוא ישלם לך אם יש לך 3 ילדים בכלל, אתה לסוס ו4 בכלל, לא אישית אשיר לו לנשום. הוא ישלם לך תחבוכתה, ואת תהיה מסבוי המסכן. אף אחד זה לא מעניין גם. והיא עושה את הדברים הכי אכזרים שיכולים להיות, זה לא רב אחד בעיניים. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאנשים כאלה? אישה שמשקרת, אישה שמתנהלת בדרכים כאלה, שפוגעת בבעל שלה, או בעל שפוגע באשתו אחרי גירושין? חבר'ה, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. יקבל את הצ'פחה שלו, אל תדאגו. או במוקדם או במאוחר, לקדוש ברוך הוא סבלנות. זה הבעיה של אנשים, הוא לא קרא לו כלום. למה, הוא כבר מת שהחלטת? חכה, יש לו זמן. קדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. רבותיי, אנשים קוראים את הפצצה בסוף. חכה. כל אחד צריך לדעת. עשיו בחר לו את הדרך הקשה. את הדרך של הרגע. את הדרך של כאן. אני תמיד אוהב לומר, עשיו מלשון עשוי. הוא נולד כבר, אתם יודעים איך נולד? עשיו נולד עשוי. הוא נולד עם שערות בידיים. כמו פודל הוא נולד. כל גופו שערות. היה לו שיניים. ראיתם תינוק שנולד עם שיניים? הוא נולד עם שיניים. שיער מלא, טלטלים הוא יצא. כולו נראה כמו אורנגוטן. כך הוא יצא מהבטן של אמא שלו. עשיו עשוי, מוכן, הוא רוצה הכל כאן ועכשיו, אין לחכות. אין סבלנות. יעקב, אבינו? מלשון עקב, סוף. אני יש לי זמן. אני בסוף. אני לא אומר לאף מקום. אני מוכן להשקיע היום כדי להרוויח מחר. וזה כל הצדיקים כך חיים. ודע, מתן שכרה של צדיקים מתי? לעתיד לבוא. רשעים רוצים כאן ועכשיו. בעצם רם שלם בקש. בוא עכשיו למועדון תהנה, בוא עכשיו תעשה עבירות תהנה, עכשיו תהנה. צדיקים בוא לשיעור, מתי תקבל את הצ'ק? צ'ק דחוי. מתי? לעתיד לבוא. יצר רם שלם בקש מני. ויצר הטוב נותן צ'קים דחויים. אתם יודעים, פעם מישהו אמר שפרסי נותן צ'ק, הוא כותב מאחורה תפילת הדרך. שאלו אותו למה, הוא אמר, שילך משלום, יחזור משלום. אתם מבינים? בסדר. אז הוא נותן לך צ'ק, לעתיד לבוא. לעתיד לבוא? מתי? חכה, השם יעזור. בעזרת השם יתברך, לעתיד לבוא. זה דוד המלך אומר תהילים. טעיתי כשה עובד. אני טעיתי כמו שה עובד, שנאבד עשה מהעדר, הוא נאבד. למה? למה נאבדתי? למה עבירות נפלתי בעבירה? בקש. יש כתוב שם בקש עבדיך, אבל בקש עבדיך. יצר רם שלם בקש מני מזומני, בוא עכשיו תהנה. יצר רטוב כל הצ'קים שלו דחויים, ריבונו של עולם. עשי לי, טוב צ'ק דחוי, עם כיסוי. מהנאה רגעית שאין לה כיסוי אפילו רגע. תדעו לכם, הנאות של העולם הזה זה הנאות של רגע. טק טק. טק, טק. כמה פעמים עשית את התאווה הזאת? ספר לי. 10, 20, 30, 50, לא משנה איזה דבר שאתה חושב עליו. נרגעת פעם? זה עצר לך פעם? זה עשה אותך מאושר? זה רק עשה אותך יותר צמא. מסביעו רעב ברעב או שבע. מי ששותה מים מלוכים, רק נהיה יותר צמא. כל תאווה שאדם לוקח, כל פעם שאתה עושה אותה, אתה נהיה עוד יותר צמא, עוד יותר תאב אליה, זה נקרא התמכרות. מי שלוקח סמים, נרגע? לרגע. אחר כך, הוא בקריז. חייב להשיג סם, הוא יכול להשתגע. אז הוא שעובד לתאוות שלו. אז הוא עבד. אבל אדם רבותיי שבאמת, אתם יודעים מה, הוא היה פעם נרקומן. הוא היה פעם עם סם, הוא היה פעם עם עבירות.
הוא בלם את עצמו, בלם את עצמו, בלם את עצמו, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, לאט. שוחה? אין לו קריז. הוא לא צריך כלום. הוא רגוע. הוא שלם. טוב לו! צדיקים? וואו, יש להם גם עולם הזה וגם עולם הבא. רשעים אין להם לא עולם הזה ולא עולם הבא. וזה מה שכתוב בפסוק. צדיקים בארצם ירשו משנה. מה זה משנה? דאבל. גם את העולם הזה, גם את העולם הארץ. ורשעים משנה שברון שברם. זה נשמע כמו צרפתית, שברון שברון. מה זה? משנה שברון שברם. שני שברים הם נשברים. גם שם, גם כאן וגם שם. לא פה חיים ולא שם חיים. אז לאן אנחנו הולכים לגבולים? עשיו בהתחלה צוחק. צוחק מי שצוחק אחרון. על מי הוא צוחק? על יעקב. ויוכל וישת ויעקב וילך ויב איזה סב את המכורה. הדוס הזה פרייר. המדרש אומר שהוא קרא לכל החברים שהוא מסתלת אותה ליעקב. ראיתם את הראש לי הדוס הזה על הדדים, אין להם שכל. מה קרה? הביא לי סיר אוכל ככה. לא! ומה אתה נתת לו? לא תאמינו. מה נתת לו? מה זה לא תאמינו? מה הבאת לו? הטפ שגנבנו אתמול מהאוטו שם למטה? לא, לא. המערכת שדפקת מה... הוא אומר, לא, לא, זה דתי, לא לוקח דברים גנובים. מה? חזיר הוא גם לא אוכל, מה הבאת לו? הוא אומר, לא תאמינו, הוא אומר, בחורה. בחומה? בחורה! בחומה? מה זה בחורה? תגיד, אתה משוגע? מה זה בחורה? בכלל תמותו מצחוק. אני נולדתי ראשון, ואמר לי שאני אמכור לו את זה שהשיעור ראשון. משוגע לגמרי! מה אתה מוכר שיצא? מי? מי שעומד מאחורה ומצדיים לפני אומר אחת, שתיים, שלוש. אתה הראשון. אבל יצאתי לפניך, לא משנה. כאילו אני. לא הנה, הדתיים האלה השתגעו לגמרי, אני אומר לך. אפשר גם אני אמכור אותה בחורה שלי, אח שלי, אני כאילו יצא לפניי? מסתלבטים וכולם צוחקים, אבל זוחק מי שזוחק אחרון. מה קרה אחר כך? כשיעקב אבינו לוקח את הבכורה מעשיו, אז הוא זכה גם במה? בכורה אותיות ברחם. מי מגיע הברכות? לבכור. אז כשעשיו בא ולוקח את הברכות, חושב שמגיע לו הברכות והולך להכין לאבא שלו ציד, הוא הולך להכין ציד, לצוד ציד לאבי. מה זה הלשון לצוד ציד לאבי? חזן אומרים לצוד ציד, ואם לא, אז לאבי מן הגזל. הוא יביא, יאכיל את עשיו גזל. את יצחק אבינו, יאכיל אותו גזל. אתם שומעים משהו זה? ויעקב, אמא שלו מגלה לו את הסוד. בא אליו רבקה ואומרת לו, תשמע, אני שמעתי מה אבא שלך אמר לעשיו, ואני מפחד שהוא יקבל את הברכות. בוא, אני אעשה את המטעמים, אני אחפש אותך לעשיו. פורי, תחפוש את זה, לא להאמין, שקר. והוא אומר לה, אמא, אני מפחד, את יודעת מה יקרה, אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כי מתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה, עליי כללתך בני. מה זה? תרגום אונקלוס. עליי התאמר בנבואה, נאמר לי בנבואה שלא יש שום כללה, תירגע. אם רבקה יש לה נבואה, יכול כל להתכווכח, זה אמותינו, רבקה אמנו, ואתה ראיתי נבואה. נביאות. יעקב לוקח את הברכות, ועשיו נכנס, ויבוא עשיו מן השדה, ויבוא עשיו מצדו, נכנס לאבא שלו, יקום אבי ויוכל מצד בנו. אה? מי אתה בני? אנוכי עשיו בחורך? אה? מי איפה הוא הצד ציד, ויבא לי, ואוכל, ואשת? אה? אחי קרא שמו יעקב ויעקבני זה פעמיים, ויזעק, זעקה גדולה ומרד מאוד, וישא את קולו ויבק. עשיו פה בן 67, חבר'ה. זה ילד בן 13. אתם ראיתם פעם אחד בן 67 בוכה על ברכות? אתם יודעים איזה מאמין גדול היה עשיו? אנשים אומרים, יש לי אמונה. עשיו היה מאמין יותר ממך. הוא בכה על ברכות, הוא יודע מה הכוח שלהם. ועם כל זה, הוא היה רשע. הוא חשב שאפשר לרקוד על שתי חתונות. גם לאכול חזיר, וגם לאכול את המצה בעשיפה. מה יש בזה? הוא גם לאכול חמץ וגם מצה. אתה שר את זה בשיר, לא? חמץ ומצה. כמו בקיבוץ. מה לא טוב, תגיד? משוגע. מכרת את הבחורה? זה פקיג' דיל, עסקת חבילה, הלכה ברכה. ועשיו צועק צעקה גדולה. שם הוא צחק ופה הוא בכה. צוחק מי שצוחק אחרון. היום אתה בוכה,
על מה שתצחק מחר, ביום תצחק, על מה שתפקיע מחר. אז מה אתה מבלבל את השכל? אתה עשית טעות? שלם עליה. אנשים לא יודעים לקחת אחריות על המעשים שלהם. אחרי שקורה משהו, הם מכועסים על כל העולם, רק לא על עצמם. אח שלי, אתה אחראי על המעשים שלך. אחותי, אתה אחראית על המעשים שלך. בן אדם, אתה אחראי על המעשים שלך. קח אחריות על החיים שלך, על המעשים שלך, על המזה שלך, על המבא שלך, על הקשר שלך עם הבורא. קח אחריות. אף אחד לא יעזור לך ביום פקודה. ביום הדין אין עורכי דין, אח שלי. העורכי דין שלך, אתה יודע מי זה? מי זה הפרקליטים? מה אומר התנא באבות? הפרקליטים שלך ביום הדין זה מתורה, מצוות ומעשים טובים, הם הפרקליטים שלך ביום הדין. הם הסנגורים שלך, העבירות, זה המקטרגים שלך. אלא שיקחו אותך למטה. תהיה חזק. אל תמכור את עצמך בעבור נזיד אנשים. אחים יקרים, אנשים מוכרים עולם הבא לנזיד אנשים על הנער רגעית. ככלב שבל כאוקן כסיל שונה באיוולתו. הקסים הזה חוזר אל האיוולת, על השטות שלו עוד פעם ועוד פעם. ואולי פעם הבאה יהיה יותר טוב, אולי פעם, אבל תמיד זה אותו דבר. מה זה השתנה? מה עשית היום שלא עשית אתמול? אז מה יקרה עכשיו? אתה הולך באיזה תאווה ובאיזה ראש מורם. ספר לי איך חזרת משם. עם ראש שמוד. סתם, אתה תאמין לי, זה חיים זה. לא יודע מה יהיה הסוף. כל יום אותו דבר. תראה, בן תורה אחי יוצא לתפילה בבוקר. 6 בבוקר. הבן שלי, השם ישמור אותו, לומד בישיבה ביסודות. מושב יסודות. בדרום. נכנסתי לשם. 300 בחורים, 12 בלילה נכנסתי לשם לבית מדרש, לומדים כאילו אין עולם. אין עולם, אין מחר. שבת, לא שבת, מוצא שבת, כל הזמן לומדים. איזה יופי. אתה רואה גל עדן בעולם הזה, בחורים בגיל 18, 19, שיא הפריחה שלהם, ברחובות אתה רואה כאלה בחורים, אתה אומר, בואי נה, תבדיל בין זה לזה. נראו מה בין בני לבין חמי, תראה את זה. ההוא עם עגיל, זה קעקוע בתוך האוזן שלו, זה קוקו, זה ההוא יש לו רשתות, ההוא יש לו בסטות, כל אחד עם קינים, עם קרציות על המוח שלו. תראה את זה, סתכל, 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 תראה את זה, תראה את זה. איזה בן אתה רוצה שיהיה לך? ספר לי, אח שלי, כזה או כזה. איזה נכד אתה רוצה שיהיה לך? איך אתה רוצה להיראות? תגיד לי את האמת! תראו אותו, אתה מתעלף! איזה עולם יש לנו? מפחיד. דרדרו אותנו ומחרו אותנו לסם מחמם בכבודו ובעצמו. הרסו לנו את הבנים ואת הבנות. תראה בנות צנועות איך נראות ותראה בנות... לא חלילה שאני בא לצחוק על הבנות האלו, על הבנים האלה. בחיים לא. למה? אני יודע שאם הייתי במקומה הייתי יותר גרוע מ-MP 1000. אני מכיר את עצמי. אני בן אדם גרוע. אני לא בן אדם טוב, אני רע. רק מה שמעדן אותי זה התורה. אני בתוך תוכי בר מינה. אם הייתי ברחובות שלא נדע איפה הייתי זרוק היום. לא מאמין שהייתי נשוי, ולא מאמין שהיו לי ילדי, ולא מאמין, לא יודע, הייתי זרוק היום. אבל מי ששמר עליי, זה התורה. ומה ששמר עליי, עזר לי לעזור לאחרים לשמור גם עליהם. אני כמעט כל לילה יושב עם אנשים. איזה מקרים, איזה דברים, אתם לא מאמינים. אני מקבל צמרמורות, אני עומד ואני בוכה. ריבונו של עולם, תראה מה קורה לבנים שלך, תראה מה עשו להם. פירקו להם את הצורה, תראה את האישה הזאת, תראה את... למה? למה אתם עושים את זה? איזה תוכניות אתם מראים להם בטלוויזיה? איזה תוכניות אתם מראים להם באינטרנט? לאן אתם לוקחים אותה? באים אליי זוגות, אישה מתלוננת, בעלי, אני רוצה להתגרש ממנו, בעלי תפסתי אותו על חם, בקשר עם מישהי, מתכתב, נפגש. אתם יודעים מה אמרתי לה? היא רוצה להתגרש. זאת הגברת, גירושין זה לא פתרון. בית. הוא אשם בזה, אומרת לי כן. אמרתי לה, ואת? אמרת לי, אני לא. אמרתי לה, גברת, ובכן, אתה אשמה. מה? תרשים אותי? כן, אותך. למה? למה אני בא לך כזה טלפון? כי את מסכימה, נכון? כי את רוצה שגם לך יהיה. כזה, שאם לא, לא יהיה, אז גם לך לא יהיה, אה? אז את רוצה כזה טלפון. ואת רוצה שיהיה לבעל שלך לידון נחש, ולהגיד, למה הוא הקיש אותו? כי הנחש הוא מחייך. נחש מקיש, טלפון, אייפון, אינטרנט, מקיש! נחש יכול להיות שלא, זה בטוח שכן. אז מה אתה מבלבלת לי את המוח? היא עמדה ככה. אמרתי לה, רגע, את מוכנה לוותר על הטלפון שלך וגם לוותר על שלו?
ככה זז לה הראש. למה? כי היא לא מוכנה להקריב. היא רוצה שהוא יקריב. הוא! והוא אומר, היא! היא! הוא! הוא! היא! לכו הביתה. מה אתם מבינים את השכל? אתה מוכן להקריב בשביל להצליח? תקריב. מה ציפי לשים בתוך הפלאפון? מה היה תוך האייפון הזה, תוך הגיהנום הזה? מה יש שם? גיהנום. תחיצה אחת, אתה מגיע לכל הזבל והזוהמה של העולם הזה. למה אני לא יכול שנייה אחת להביא כזה טלפון? אתם יודעים כמה פעמים אנשים באו אליי? זה בשבילי יותר מדי. זה הקשקוש הזה, שאין פה עוד מעין צנד וזהו, אין פה כלום. זה בשבילי יותר מדי. אם הייתי אוכל, יכול, הייתי אומר, אשרי שיוחז וניפץ את עולייך אל הסלע. זה משגע אותי. זה מרגל. אני צריך את זה? בא אליי פעם מישהו, אתם תגרים את האלה העבריינים הגדולים? כבוד הרב! כן. וואלה, באמא שלי כבוד הרב, עליי. מה עליך? זה לא מתאים שאתה עם טלפון כזה. אני אביא לך. עליי, 4,000. אני אומר לו, מה תביא לי? אני אומר לי, כזה טלפון, חדיכה. אני אומר לי, תשמע, אני צריך טלפון, לא מקרר. מה זה, אני מקרר? לא, מה קרה לך? זה חבל על הזמן ש... מה זה לא? אתה רוצה לקבור אותי? חס ושלום! אז אל תביא לי. אני לא מתעסק עם זה, גם... אתם יודעים, לפעמים אנשים, אני צריך להתקשר ומוביל, אני לא יודע על מה לוחצים שם. אני לא רוצה גם לדעת, אני רוצה להכיר את הדבר המכוער הזה. זה תינופת. זה הרס בתים, זה הרס חברויות, זה הרס בני אדם, זה הורס כל רגע נתון. אינטרנט זה רע, תכנס את זה לראש שלך, אח שלי. אתה לא רוצה להתנתק, אתה מכור, אתה מתבייש להגיד את זה. אתם יודעים שהיום התמכרות לפלאפון, יש היום מקומות של גמילה מהתמכרות לאייפונים. אתם יודעים? ואומרים שזו ההתמכרות יותר קשה אפילו מאלכוהול. עד כדי כך. אז מה אתם רוצים? למה אתה נותן למישהו להיות עבד שלך, שאתה תהיה עבד שלו? תגיד, אתה טיפש? מה אין לך שכל? מה, אתה לא מבין שזה מגביל אותך וזה הופך אותך לעבד? אני רואה אנשים, אני מרחם עליהם. כל שנייה. הם לא... אני הולך לחופה, אני עושה חופה. כולם, הבעל, אשתו, הבן, הוא מגדיל ישועות מלכו. תגידו לי, בית משוגעים אני רואה. אנשים כל היום על המסך, בואו אתם חולי נפש, חבר'ה, אתם צריכים אשפוז. תפסיקו עם השטויות האלה. וואי וואי, ראית את הסרטון הזה, אשלה, ראית? לא רוצה לראות, לך לעזאזל, אתה והסרטון, מה זה מעניין את הסבתא שלי? ההוא מת, ההוא קפק, מה זה מעניין אותי? אני יש לי שקט, לא רוצה. שם את הטלפון על שקט, עובר 20 דקות, אני רואה 30 שלא נענו. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים כמה מתקשרים אליי? אם אני בלימוד, אשים את הטלפון על הרועש, אני לא אלמד. אחד עושה לי, למה אתה לא עונה? אמרתי לו, כי אתה בן יחיד אח שלי. למה אני לא עונה? אמרתי, אוי ואבוי, אם הייתי עונה. יש לי שעות שאני עונה, ואני חוזר לאנשים, את מבלבל את המוח. אני לא עובד אצלך, יש לי לימוד. מה, אני צריך להיות שומע את הטלפון? הטלפון שישתעבד אליי. יעקב אבינו רבותיי שאיבד את העולם אליו, ועשיו ישתעבד לעולם. מי שרוצה להצליח, יפתח פשוט את האוזניים שלו טוב טוב, ויקשיב להיסטוריה שלנו המפוארת, ויקשיב באוזן השנייה להיסטוריה הארורה של כל שונאי השם ושונאי תורה. תקשיב בשתי האוזניים ותחליט לאן אתה הולך. בעולם יהיה איתנו. תן לנו שכל ללכת בדרך נכונה. לבחור בחירה נכונה. שלא נהיה חלילה מאלה שצוחקים ובסוף בוכים. שנהיה מאלה שעליהם נאמר סוף טוב, כל טוב. שבהתחלה, נכון, ראשיתך היה מצער, אבל אחריתך יסגה מאוד. נזכה בקרוב לגאולה שלמה. אמן ואמן, חזקו וימצאו. ורבותיי, אני חוזר עוד פעם ואומר על מה שדיברתי שבוע שעבר. דבר ראשון, אמרתי לכם שבוע שעבר, ואני חוזר על זה בשנית. אחים יקרים, אני אומר לכם את זה בלב כואב. היום זה, ראיתי את זה בלייב, נסענו עם הישיבה לזה מקום, וראיתי בדרך כמה מתקשרים לבן שלי, שמואל, אמר לי, אבא, תראה, ביטול, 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 בטלים הוראות קבע. רבותיי, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים לשרוד את זה, זה מטורף. המצב קטסטרופלי, ואני מדבר איתכם הכי פתוח. אני מבקש מכולם להירתם ולעזור לנו. אתה לא עוזר לי, אתה עוזר לעצמך. שאף אחד לא יבוא, יעשה לי ככה על עצמו. אשריך, זה נכון, אבל מי שעוזר לתורה זה עץ חיים למחזיקים בה. מי שמחזיק בה, הוא זוכה בחיים. אתה לא עושה טובה לאף אחד. תהיו חזקים, תשתדלו לעזור. אל תהיו קמצנים, אל תשמרו את אותו כסף שדיברנו עליו בשיעור, שזה לא ילווה אותך אפילו לקבר. שים כסף שם, שזה כסף שיבוא איתך לדין. שכל אחד יבין, מי שעושה הוראות קבע הוא מחזיק תורה.
אחים, תחשיבו, הוא מחזיק תורה. את הדבר הכי גדול בעולם הוא מחזיק. אני מחזיק בישיבה שלי בחורים שאם הם לא אצלים ברחובות, הם מרוסקים. אני זכיתי לבנות עשרות ומאות ואלפים, אני לא מתבייש להגיד של בתים, של בחורים שהיו מרוסקים והיום הם, הבית שלהם פורח. הם היו עבריינים והם היו זרוקים, אתם לא יודעים איפה. ואני מתמודד עם אלה יום יום. ואני צריך להחזיק אותם. צריך להחזיק את הישיבה, את הרבנים, את האוכל, את כל מה שמסביב. ואת העלונים, וזה הכל ים של כסף. והמדרשיות שאנחנו מחזיקים, רבותיי, זה מלא כסף. ואנשים מבטלים, מבטלים, מבטלים. אני אומר, רבותיי, בואו, אני אומר, שומעים אותי דרך היוטיוב, אינטרנט, לא יודע דרך מה שומעים אותי, תקשיבו טוב, תהיו חזקים. תעזרו לתורה, השם יעזור לכם. בעולם יעזרנו ויתן לנו משאלות ליבנו לטובה, זכות כל מי שיתרום, שבעולם יברך אותו בכל מכל כל. לבריאות, פרנסה, הצלחה ושפע.